אחלה קו שיער, אחי. אחלה קו שיער, אחי, נראה אש, נראה אש. אחלה קו שיער, אחי. אחלה קו שיער, אחי. אחלה קו שיער, אחי, נראה אש. אחלה קו שיער, אחי. כן, אחי, אני מה זה מרוצה, חבל לך על הזמן. אם אתם רוצים קו שיער כמו שלי, אני ממליץ רק על DHI. אחלה קו שיער, אחי, נראה אש. הגיע הזמן לדבר על קווי שיער. אהלן חברים, מה שלומכם? ברוכים הבאים, ברוכים השבים, ברוכים המצטרפים לערוץ היוטיוב שלי. אני דורון כץ, למי שלא מכיר, אני מנטור לגברים מתקרחים ולכל מה שקשור להשתלות שיער. אם אתם לא יודעים מה אני, אתם מוזמנים להצטרף כאן כמנויים לערוץ היוטיוב שלי, או לקבוצת הפייסבוק שלנו שנקראת כל האמת על השתלות שיער והתקרחות, יש קישור למטה. ולענייננו, אנחנו היום בשיעור מספר 6, והיום אנחנו הולכים לדבר על נושא מאוד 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 חשוב, שנקרא קווי שיער. כל הנושא של קווי שיער הוא נושא מאוד מאוד מורכב, ולכן אני לא יודע אם אני אצליח לתת לכם את כל המידע בסרטון הזה, אבל כנראה שאני אעשה את זה על 2 או 3 פרקים. אבל בכל מקרה זה נושא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מורכב, בכל מה שקשור להשתלות שיער. בכל מקרה, אחת הבעיות המרכזיות בהשתלות שיער היא עניין קווי השיער, כי יש מין הרגשה שפשוט רובכם הולכים לכל מיני קליניקות הזויות לגמרי כאן בישראל, או קליניקות לואו-קוסט הזויות בטורקיה, ופשוט מקבלים קווי שיער שמסגירים את ההשתלה. ההשתלה נראית כמו השתלה, היא צועקת השתלה. ולמה אני מתכוון? אני מתכוון לפלאגים, אני מתכוון לקבוצות שיער גדולות מקדימה, דאבלים, טריפלים, קוואטים, אני מדבר על קווי שיער ישרים מדי, אני מדבר על קיר של שיער, על מראה פעתי, אני מדבר על חיבורים לא נכון בין קו השיער לרקות, מבנה קו השיער לא תואם את מבנה הפנים, בעיות של כיווני צמיחה, זוויות צמיחה, ועוד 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 בלגן. אז איפה מתחילה הבעיה? הבעיה שרובכם לצערנו לא עושים חיפוש כמו שצריך באינטרנט, רובכם הולכים על, לא יודע מה, נוחות של לעשות בישראל, באיזה קליניקה הזויה, או לטוס לטורקיה למשהו לא קוסט, בית מלון הכל כלול, ולא עושים חיפוש נכון באינטרנט. רוב הקליניקות, לא רוב הקליניקות, אבל הרבה מאוד מהקליניקות הייתי אומר, במיוחד אלה שיש להם מה להסתיר, באתרים שלהם לא מדגישים את הקווי שיער, לא מראים תמונות ברורות של קווי שיער, לא מראים את איכות העבודה, שקו השיער למעשה הוא החלק הכי אומנותי בהשתלת השיער, זוהי המסגרת של הפנים. קליניקה טובה ואיכותית, תראה באתר שלה תמונות ברורות של תאורה זהה גם לפני וגם אחרי, ואנחנו נראה איך השיער בוקע בקו השיער, ואנחנו נראה את קו השיער בצורה ברורה, בתמונה בדרך כלל עם רזולוציה איכותית וגבוהה. הסיבה השנייה שהרבה פעמים כשאתם מחפשים קליניקה להשתלת שיער ואתם מחפשים עבודות של קליניקה, מוכרים לכם צפיפות. הרבה פעמים מוכרים צפיפות על פני טבעיות. עכשיו צפיפות זה חשוב, מאוד חשוב, אבל לא על חשבון הטבעיות. הרבה פעמים צפיפות מאוד גבוהה יכולה לטשטש את האיכות של העבודה של ההשתלה בקו השיער, כי מה שקורה פעם, כשהעבודה הייתה לא טובה וההשתלות היו פחות צפופות, אז היה ממש בולט לעין. היום, אם ההשתלה היא מאוד מאוד צפופה, אז בתמונות מסוימות, בתאורה מסוימת, בזוויות מסוימות, לא יראו את איכות העבודה הגרועה. אבל זה נראה שגברים פשוט לא מבינים או לא רואים את התמונה הכוללת. גברים צריכים להבין שלפחות אי שם, מסוף שנות ה-90, כבר רופאים בכל מיני מקומות בעולם, רופאים טובים, קליניקות טובות, התחילו לעשות קווי שיער שהיו נראים טבעיים, הרבה יותר טבעיים מהקווי שיער שעושים היום. כי קו שיער בהשתלת שיער צריך להיראות כאילו נולדתם איתו. הוא צריך להיראות בלתי נגלה לעין. אף אחד ברחוב לא צריך לראות שעברתם השתלה. זה שיש שיער זה נחמד ועל הכיפק, אבל זה לא המטרה בהשתלת שיער, כי נראה כאילו רובכם הולכים לעשות השתלת שיער כדי להיראות כמו אחד שעבר השתלת שיער. הרבה פעמים מה שתמצאו בכל מיני קבוצות פייסבוק או בערוצי יוטיוב למיניהם או באינסטגרם, זה כל מיני גברים שפשוט לא מבינים בהשתלת שיער. הם אומרים חזרתי מאיסטנבול, אני מרוצה, הכל אש, PRP קיבלתי בחינם, מלון הכל כלול, פלוס חבילת ויטמינים וכל הקשקוש שזה מסביב. שהם יכולים להיות אחלה חבר'ה ואחלה אנשים, באמת אין לי שום דבר נגדם, אבל הם פשוט לא מבינים שלא אמורה ככה לראות השתלת שיער. טוב, אז מאיפה אנחנו מתחילים עם הסיפור הזה של קווי שיער? צריכים לחזור אחורה, אחורה, אחורה. ממש, אני אעשה לכם קצת שיעור בהיסטוריה. אנחנו חוזרים לשנות ה-50 עד סוף שנות ה-80. היו ניתוחי השתלות שיער של פאנץ' גרפט, מה שנקרא, שזה פאנצ'ים גדולים של 4 מילימטר. כמו שאתם רואים, זה פשוט נראה זוועות עולם, אין מה להגיד, אני פשוט לא מבין למה אנשים עשו את זה, זה פשוט... למה? פשוט
היו לוקחים מכשיר פאנץ' גדול של 4 מילימטר, אם היום אנחנו משתמשים ב-0.8 נגיד ממוצע, אז פה לקחו מכשיר פאנץ' של 4 מילימטר, ופשוט הוציאו בנדלים של 20 זקיקים, פשוט היו עושים חורים ושמים 20 שערות. כל זקיק הוא היה בנדל, קבוצה של 20 שערות בפנים, זה פשוט... אוקיי, בואו לא נדבר על זה עוד. ואז בשנות ה-80 קרה דבר מדהים. האלופה לעונת 1986-87, בית"ר ירושלים. בפעם הראשונה בהיסטוריה שלה, בית"ר ירושלים אלופה. אוקיי, חוץ מהדבר הזה, פעם ראשונה בהיסטוריה התחילו לבצע מה שנקרא ניתוחי סטריפ. יש שני סוגים של סטריפ. הסטריפ הראשון שהוצג בסוף שנות ה-80 היה מיני מייקרוגרפטס. ובמיני מייקרוגרפט היו עושים השתלת שיער סטריפ כמו שרובכם מכירים, רק שהטכנאים היו לוקחים את רצועת האור, שמים משקפי לופה, וממיינים את הזקיקים למיני גרפטס ומייקרוגרפטס. מה זה מיני ומייקרוגרפטס? מייקרוגרפט זה בין שערה אחת לשני שערות, ומיני גרפט היה בין 5 ל-12 שערות. מה שנראה הרבה יותר טוב מהפלאגים הגדולים, אבל עדיין לא משהו. ולמה זה היה נראה יותר טוב? הזקיקים היו יותר קטנים, ובגלל שהזקיקים יותר קטנים, זה פשוט היה נראה יותר קרוב למה שהרופאים ניסו להשיג, וזה טבעיות. הבעיה במיני מייקרוגרפט שהזקיקים אומנם היו קטנים, אבל כל תעלה הייתה נפתחת בגודל ממוצע, בגודל של 1.5 סנטימטר, זה היה גודל של הזקיקים בממוצע 1.5 סנטימטר. לעומת הפאנץ' גרפט שהיום משתמשים, היו פותחים תעלות בגודל של 4 מילימטר, שזה פשוט מטורף. אבל היו הרבה בעיות עם המיני מייקרוגרפט, במיוחד כשהמיני גרפט, הזקיקים עם בין 5 ל-12 שערות היו נראים עדיין מאוד מאוד פלאגים, והמייקרוגרפט שזה היה בין שערה ל-2 היו יושבים בצורה מאוד דקה בתוך תעלה שהיא מאוד גדולה. בנוסף במיני גרפט היה מרחק גדול בין השערות, בין ה-5 ל-12 שערות בפנים, ובגלל שהמרחק היה גדול היה גם חתיכת אור בפנים שמפרידה ביניהם, והיו צריכים פשוט לעשות תעלות גדולות מדי בגלל שהזקיק היה גדול. זהו, בעיקרון די נורא, שנות ה-90, אבל זה הולך ומשתפר מפה. ואז אי שם ב-1995-96 הוצג לעולם פעם ראשונה FUT, שזה Follicular Unit Transection, שזה עדיין ניתוח שבוצע על ידי סטריפ, לוקחים את הרצועת אור מאחורה, והטכנאים לוקחים את רצועת האור, שמים אותה על השולחן, אבל פה מה שמשתנה זה שהטכנאים התחילו לעבוד עם מיקרוסקופים, ועם מיקרוסקופים למעשה הם קיבלו אבחון מדהים, על כל מה שקורה עם השערה מעל האור, מתחת לאור, הם ראו איך השער צומח בטבעיות, שזה פוליקולר יוניט, שזה בין שערה אחת ל4 שערות, וגם זה גרם להרבה יותר הצלחה, המיקרוסקופים עזרו לשער, להישרדות השער, היה פחות נזק במהלך הניתוק של השערה מרצועת האור, והיו אחוזי צמיחה הרבה יותר גבוהים, עלו בכ-30%, ועקב כך השתלות שיער התחילו להיראות יותר טוב, הם התחילו להיראות יותר טבעי, הם התחילו להיראות יותר צפופות, היה יותר הישרדות לזקיקים, השיער הושתל בצורה יחידנית שבממוצע זה בין שערה אחת ל4 שערות, וזו הייתה התקופה שרופאים התחילו להגיע לקווי שיער טבעיים. אחת הבעיות שהייתה במיני מייקרוגרפט הייתה שהמשקפי לופה לא היו מספיק חזקות. והרבה פעמים גם בקו שיער שהיו רוצים לשים, כשהיו שמים את המייקרוגרפט, היו רוצים לשים סינגל שערה אחת, ומה היה שיער גודל שם דאבל או טריפל, בגלל שהמשקפי לופה לא היו מספיק חזקות, ולא נתנו לנו הגדלה מספיק טובה כדי לראות שערות שמסתתרות לנו בתוך זקיק, ועכשיו אני אסביר למה אני מתכוון. אם אנחנו מסתכלים על התמונה פה, אנחנו רואים טריפל, אנחנו רואים דאבל, ואנחנו רואים סינגל. אבל יכול להיות שבתוך הסינגל הזה, אם אנחנו נגדיל את התמונה, אנחנו נראה שמסתתר שם עוד שערה בפנים. כי לכל שערה למעשה בתוך הזקיק יש מחזור חיים שונה. יש את המחזור הארוך ביותר של הצמיחה, זה אנג'ן, יש קטג'ן, זה מחזור צמיחה מאוד קצר, ויש טילג'ן, שזה המחזור, זה התקופה שהשערה מתחילה לצמוח. אם אתם רוצים לדעת עוד על הקטע של מחזורי צמיחה, אתם מוזמנים לראות את הסרטונים שלי ושל דוקטור הרש, בתוכנית שנקראת המקריחים, שם יש לנו את פרק מספר 2, שאנחנו מדברים על כל העניין של המחזורי צמיחה. השימוש במיקרוסקופים, חוץ מהעובדה שהוא נתן לטכנאים את האופציה לראות איך השיער צומח כמו שצריך, אחרי שהוא מנתקים את רצועת האור, וגרם לאחוזי צמיחה יותר גבוהים, ולראות איך השיער צומח בצורה טבעית, הוא גם נתן לנו את הדבר הכי חשוב בקווי השיער, וזה לדעת מה באמת סינגל ומה לא באמת סינגל, ומה הוא סינגל אמיתי, מה אני מתכוון. שערה אחת
לא 2 שערות, לא 3 שערות, ושערה אחת שהיא דקה יותר, שקופה יותר, הפיגמנט שלה יותר בהיר, והצמיחה שלה בדרך כלל, קצב הצמיחה שלה הוא יותר איטי. ואלה השערות שצריכות להיות בקו שיער. ובלעדי זה, אין מצב שהשתלת שיער תהיה טבעית. ואני לא מתכוון עכשיו לבן אדם שנכנסו לו בהשתלה דאבל 1 או 2, 3, אני לא מדבר על זה. קו שיער ממוצע נגיד, הוא בין 300 ל-400 שערות, אז אם נכנס דאבל 1 או טריפל 1 במקרה, אוקיי, בסדר, אפשר, אף אחד לא יראה את זה. אני מדבר על קווי שיער שאני רואה שאנשים חוזרים מטורקיה, שמתוך 400 זקיקים, לפחות 350 זה דאבלים וטריפלים. אז כבר אז בסוף שנות ה-90, רופאים, במיוחד במקומות מארצות הברית וקנדה, הצליחו להגיע להשתלות שיער שנראות טבעי. הם נראות טבעי הרבה יותר מההשתלות היום רוב ההשתלות היום בשנת 2023. אם הגעתם לקליניקה טובה, אני לא מדבר על קליניקות הגרועות האלה בישראל שעשו פה השתלות שיער לפני 15-20 שנה, שכל השתלת סטריפ נראית מזעזע. אני מדבר על קליניקות טובות, כי FUT היא שיטה טובה, ואפשר היה להגיע איתה לתוצאה טבעית לא פחות מהשיטה הבאה שאנחנו הולכים לדבר עליה. FUT הייתה נראית נהדר כבר מסוף שנות ה-90, והייתה נראית טבעית, והשתלות שיער נראו טבעיות כבר בסוף שנות ה-90. ואני אראה לכם עוד מעט בהמשך הסרטון תוצאות של FUT, של רופאים מצוינים, שיודעים לעשות FUT כמו שצריך, שהשתלת שיער נראית טבעית לגמרי. הצלקת המכוערת הזאת, זה פשוט מזעזע. כן, הבעיה הגדולה של ה-FUT הייתה הצלקת מזעזעת, מה שהוביל אותנו ל-FUE. FUE שנכנס אלינו בשנת 2002. FUE, מה זה FUE? FUE זה למעשה שיטה שבה מוציאים את השיער עם מכשיר פאנץ', מכשיר ניקוב, עם קוטר מינימלי, ואנחנו מוציאים את השיער ממש זקיק בצורה יחידנית, כדי למזער כמה שיותר שלא יהיו הצטלקויות ולא יהיו סימנים, כמה שמינימום לתת מראה הומוגני לאזור התורם, ויהיה אפשר לתת למטופל אופציה גם להסתפר בצורה מאוד קצרה, אולי לא על 0, אבל לעשות תספורות קצוצות. אז בקטע של האזור התורם אין ספק ש-FUE הרבה יותר טוב מ-FUT. אבל הבעיה שהייתה עם FUE אי שם בתחילת אמצע שנות ה-2000, הייתה אחת שאחוזי הישרדות של הזקיקים לא הייתה גבוהה כמו FUT, ושתיים, לא הצליחו להגיע לסשנים גדולים, הסשנים היו מאוד מאוד קטנים. אבל השימוש במיקרוסקופים עדיין היה מאוד חשוב. יש הרבה שחולקים על הנושא הזה, יש הרבה ויכוחים בין כל מיני סוכנויות, בין כל מיני רופאים, אבל האמת היא שנכון, כבר לא לוקחים רצועת אור, ולא צריך מיקרוסקופ בשביל לראות איך השיער צומח בתוך רצועת האור, כי אנחנו מוצאים את השיער בצורה יחידנית, פאנץ' מוציאים זקיק, אבל אנחנו עדיין צריכים מיקרוסקופים ב-FUE כדי למצוא את הסינגלים לקו השיער. אנחנו עדיין צריכים לראות את מחזורי הצמיחה בתוך הזקיקים שאנחנו חושבים שהם סינגלים בעין רגילה, ולראות שבאמת אנחנו שמים סינגל בקו שיער, כי זה מאוד מאוד משמעותי לטבעיות ולתוצאה של המטופל. השימוש במיקרוסקופים גם ב-FUE עדיין משמעותי עד היום. אז אי שם באזור 2005-2006 הייתה קפיצה גדולה דווקא ב-FUT. עדיין הרבה מרפאות ביצעו FUT, וב-FUT כבר הצליחו להגיע לסשנים כל כך גדולים בפער מ-FUE, שהצליחו להגיע בפעם הראשונה לתוצאה של הדמיה של מראה שיער מלא. זאת אומרת, השתלת שיער זה אף פעם לא שיער מלא כמו שהיה לנו כשהיינו צעירים יותר, אבל זה נוצר מן מצב שרופאים טובים הצליחו בסטריפ להוציא כמויות גדולות של זקיקים, אחוזי הישרדות היו מאוד גבוהים, והצליחו לתת השתלות שיער מדהימות. אני מדבר על שנים 2005, 6, 7, 8, 9, השנים האלה, פשוט תוצאות מדהימות, תוצאות טבעיות, השיער היה נראה מלא, היה לו ל-FUT, היה יתרון עדיין על FUE. ואז איפשהו ב-2010, FUE התחיל לצעוד קדימה, התחילו לעשות סשנים גדולים יותר וגדולים יותר, האחוזי ההישרדות היו זהים ל-FUT, וזה בסופו של דבר מה שהוביל את ה-FUE להיות הרבה יותר טוב מ-FUT. חשוב מאוד לזכור ולהבין, הרבה מכם חושבים ש-FUT זה שיטה ישנה ומזעזעת בגלל כל התוצאות הגרועות שהיו פה בישראל. באותם שנים התחלת לעשות גם FUT וגם FUE ולהידפק ולאכול אותה, לא משנה באיזה קליניקה, כאילו אז בזמנו עד 2010 רוב האנשים עשו השתלות שיער בישראל, זה פשוט התוצאות פה היו קטסטרופליות, פשוט אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, ולא משנה, זה לא משנה המדינה שעשית את השתלת שיער, פשוט היה צריך למצוא קליניקה טובה,
לא משנה אם FUT או FUE, בסופו של דבר כדי לקבל השתלת שיער טובה וטבעית, זה תלוי בקליניקה, זה לא מדינה, זה לא נבחרות כדורגל, אוקיי? תלוי בקליניקה בלבד. אבל פה התחילה לנו בעיה חדשה, גרסה חדשה של בעיות. אומנם השתלות שיער התחילו להיראות הרבה יותר טוב מבעבר, אבל נוצר מין קטע בשנת 2010, שהרבה מאוד מרפאות של FUE נפתחו, במיוחד בטורקיה. טורקיה הפכה להיות המעצמה המובילה בתחום השתלות השיער, ונפתחו שם הרבה ז'אנר של לואו-קוסט, מרפאות לואו-קוסט שעושות רק FUE, והמרפאות האלה הורידו את המחירים, שזה אולי יצא גם לטובה, כי זה גרם גם למרפאות הבכירות הטובות בעולם להוריד מחירים, אבל בסופו של דבר נוצר מין ז'אנר חדש של השתלות. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים מסתכלים כאילו על התוצאות האלה שמגיעים מכל הקליניקות לואו-קוסט בטורקיה, ואז הם רואים, וואו, כמה שיער ואיזה יופי, וכמה שיער גדל לו ואיזה בלורית וכל זה. אבל למעשה הלכנו אחורה בזמן, הלכנו רוורס, כי למרות שבאמת הצפיפות היא גבוהה הרבה יותר מבעבר, אם אנחנו ניקח השתלת FUT משנות ה-90 לדוגמה, סוף שנות ה-90, אז נכון, השתלת FUE בלואו-קוסט יכולה לראות הרבה יותר צפופה אם יש לה מטופל נתונים טובים, אבל איבדנו את הטבעיות, איבדנו את הארטיסטיות בהשתלה, וזה החלק שלי אישית, בתור אחד שאוהב את התחום, הכי כואב לי. כי אני הולך ברחוב ואני מסתכל על אנשים, אז אוקיי, אתה רואה הרבה שיער, נכון, זה נראה הרבה יותר טוב מפעם, שהיית רואה דרך השיערות את ההשתלה, אבל עדיין כשאתה מסתכל על המצח של הגבר שחזר משם, אתה אומר על עצמך, וואו, השתלה, זה פשוט צועק את זה. אז אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור על תמונות, אנחנו נעבור על תמונות של השתלות שיער עם קווי שיער בעייתיים, ואנחנו נראה גם מה זה השתלת שיער טבעית, נסביר לכם, למי שלא יודע, מי שלא מבין, או מי שרוצה לדעת מה הוא מפספס בעין. טוב, בואו נתחיל עם הקייס הראשון שלנו. כמו שאנחנו רואים פה, המטופל עם פשוט המון טריפלים בקו השיער. אני לא הולך להיכנס פה לעניין של מבנה קו השיער, גם מבנה קו השיער פה פשוט קטסטרופלי, זה מה שאנחנו קוראים לזה מבנה מיקי מאוס. אבל מה שאני רוצה שתתמקדו פה פשוט, זה כמה טריפלים יש בקו שיער, דאבלים וטריפלים, במיוחד טריפלים. מה זה אומר? זה אומר שהשיער יוצא בוקע, אנחנו רואים שהשיערה היא שחורה יותר, היא קאה יותר, זה נראה כאילו הוא צבע את השורשים, כאילו הוא צבע את החלק התחתון של השיער. השיער, בקו השיער צריך להיות סינגל זה שיערה שהיא דקה ורקה ושקופה. ככה שיער טבעי של אדם צומח, ולא ככה. זה נראה כמו השתלה, וזה מה שאני רואה אצל הרבה מאוד גברים. טוב, קייס מספר 2. כשאנחנו מסתכלים פה על התמונה הזאת, אנחנו רואים את כל השיער, אפשר לראות כמה השיער הוא שחור יותר בחלק העליון, ואפשר לראות פה ברקה בצדדים את השיער הטבעי, אפשר לראות ההבדל במרקם בין השיער המושתל לשיער הטבעי. קו שיער כמובן גם ישר מדי, חסר עיקולים, ובעיקר מלא דאבלים, טריפלים, גם המבנה שלו, שוב אני לא נכנס לזה, בעיקר אני רוצה שתראו את השיער, את הסקיקים הקיים השחורים שנותנים מראה לא טבעי, לעומת שיש לו סינגלים פה ברקה, ופה אתם רואים את כל הדאבלים והטריפלים, וזה מראה של השתלת שיער גרועה מאוד. טוב, קייס הבא, קייס מספר 3. אפשר לראות כאן שוב קו שיער ישר, אפשר לראות את ההבדל בין את השיער הטבעי שלו עם המפרצים, לעומת השיער שלו, איך שהוא נראה אחרי השתלה. רואים מלא קבוצות שיער גדולות שפשוט צועקות החוצה, צועקות השתלה, מלא טריפלים, קו השיער ישר, קצת מראה קיר של שיער, קו שיער חסר בלנס, הכל ישר פה, כל מלא קבוצות שיער גדולות. זה פשוט צועק השתלה, אפשר לראות שזה לא השתלה, כאילו, אתה רואה כזה בן אדם ברחוב, כאילו, אתה רואה את כל אתה אומר לעצמך, או שהוא צובע את השורשים, או שמשהו פה מוזר. טוב, קייס מספר 4, הקייס הזה שאני רוצה לדבר עליו, יש פה כמה דברים חשובים. קודם כל, זה לא שיער שחור כהה חזק, כי ככל שהשיער הוא שחור יותר ועבה יותר, ואם הוא מקורזל אז בכלל, אז יהיה יותר קשה לעשות קו שיער טבעי, במיוחד אם האור הוא בעיר. כאן אנחנו רואים שיער שהוא אפרורי, חום אפרורי, אבל אנחנו רואים את הקבוצות שיער הגדולות במפרץ שלו, בקו השיער, מלא קבוצות שיער גדולות, וצריך לשים לב שכל התוצאות שהעליתי עד עכשיו, ואני אעלה עוד, הרבה פעמים אנחנו רואים גברים שעברו השתלת שיער עם קו שיער לא טבעי, הם מדביקים פשוט בכמויות אדירות את השיער, את הקו שיער עם ג'ל. למה הם עושים את זה? כי אם יש בעיות של כיווני צמיחה, זוויות צמיחה, שיער קשה לסירוק,
אז ברגע שלוקחים ג'ל שהוא חומר מאוד אגרסיבי, זה מאזן את התסרוקת, אפשר לעצב את השיער, אתה משתלט על הכיווני צמיחה. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, צריך להבין, כשהשיער שלנו רטוב, אז הוא הופך להיות יותר כהה. והרבה פעמים השורשים הם כהים יותר מאיך שהשיער אמור להיראות. ואז מה שקורה זה כשברגע שאתה שם ג'ל בתאורות מסוימות, זה כאילו מאזן. זאת אומרת, גם השיער פה נהיה יותר כהה, ואז הוא תואם למה שקורה למטה. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים ג'ל ושמים כמויות גדולות של ג'ל, אנחנו גם מאזנים את הכיווני צמיחה, ואנחנו גם גורמים לצבע של השורשים להיות דומה לצבע של מה שקורה למעלה, כי אז השיער מקבל מראה רטוב. זאת אומרת, מראה רטוב זה לא אומר שיש בעיה עם התמונה, אבל אם זה מודבק עם ג'ל הרבה פעמים, אז זה יכול להטעות אותנו, כי אם השיער הוא יבש, תמיד מומלץ שאם יש תמונה עם שיער רטוב, שיהיה גם עם שיער יבש, כי בשיער יבש באמת אנחנו רואים את הגוון האמיתי של השיער, ואת הגוון האמיתי בשורשים. אז גם כאן, כן, אנחנו רואים פה מלא מלא דאבלים, מלא מלא טריפלים, קו שיער לא טבעי בכלל. ועוד דבר חשוב, הרבה מהתמונות פה, הרבה פעמים מצלמים, יש מין קטע שעושים סלפי ברכב, אני צחקתי על זה בתחילת הסרטון, וזה בעייתי, כי הרבה פעמים התמונות האלה ברכב, לא תמיד, אבל בדרך כלל יש איתם בעיה של תאורה, כי זה מצולם, ממש הראש נמצא מעל הגג, והרבה פעמים אנחנו מאבדים את התאורה, בן אדם יכול להיות קרח לגמרי מלמעלה, והוא מצלם אותך, ויש לי מלא שיער. אז שימו לב לדברים האלה, חפשו תמונות מקצועיות שהקליניקה מצלמת. אוקיי, הקייס הבא, נראה לי זה מספר 5 כבר. טוב, זה ממש השתלת שיער וינטג', ממש כאילו אנחנו רואים פה פלאגים, כנראה שיש יחסים לא נכונים בין הפתיחת התעלות לבין איך שהחדירו את השיער, השערה כנראה לוחצת, הסקיקים לוחצים על התעלה או משהו כזה. זה השתלה שבוצעה לפני 5 שנים, זה באחת המרפאות טכנאים הכי מפורסמות בטורקיה, הכי גדולות בטורקיה, שחקני כדורגל עושים שם, את רואים פרסומות שלו בליגת האלופות של המרפאה הזאת. עכשיו ראיתי גם תוצאות יפות מהמרפאה הזאת, אני כמובן לא אנקוב בשם שלה, אבל מה זה? מה זה כאילו? אלא אם כן אתם בקטע של וינטג' זה סבבה, אבל זה... אין לי מה להגיד בכלל. אוקיי, קייס הבא. הפעם זו תמונה ברזולוציה יותר טובה, באיכות טיפה יותר טובה, כי המרפאה צילמה את זה, זו תמונה שנלקחה מהאתר של המרפאה, ויכולים לראות שכן, פה יש סינגלים, אבל זה המשמעות של עבודה במיקרוסקופים שאני תמיד מדבר עליה, שנכון, יש כאן סינגלים, אבל עדיין יש פה המון דאבלים, המון דאבלים, והסיבה לכך שנראה כאילו במקרה הזה המרפאה כן שאפה לשים סינגלים מקדימה, ולא כמו בהרבה מרפאות שהם פשוט, בלי שום קשר למיקרוסקופים, הם פשוט לא שמים בכלל סינגלים. אבל פה כן שמו סינגלים ונכנסו מלא דאבלים, וזה העניין החשוב של שימוש במיקרוסקופים, כי נראה לי שאם המרפאה הזאת הייתה משתמשת במיקרוסקופים, אז הקו שיער הזה יכול לראות הרבה יותר טוב, ויוכל לראות טבעי, כי שאפו פה לסינגלים, שאפו פה לקו שיער טבעי, ואני אומר בסופו של דבר חבל, ממש חבל, כי יכלו לעשות פה תוצאה מאוד יפה וטבעית. אוקיי, קייס הבא. הקייס הבא מאוד חשוב לי, כי זה מה שדיברתי עליו בתחילת הסרטון, על כל הקטע הזה שצפיפות גבוהה, באיזושהי קומבינה של תסרוקת, יכולה לטשטש את איכות העבודה. כי אם אנחנו נסתכל על הבחור הזה, זה נראה כאילו הכל סבבה, קו שיער יפה, תוצאה מדהימה של השתלת שיער, אבל מה קורה כשהוא מושך את השיער לאחור? אנחנו רואים את הרווחים הגדולים, אנחנו רואים שההשתלה לא יצאה כל כך צפופה, אבל זה לא היה הנקודה פה, הנקודה פה שזה מסגיר את איכות העבודה, זה מסגיר את העבודה הגרועה בקו השיער, כי שהשיער שלו תשטש, היה משוך קדימה ותשטש את קו השיער, אז הצפיפות איכשהו תשטשה את העבודה הגרועה שנעשתה בקו השיער, וכשהוא מושך את השיער אחורה, ואנחנו רואים למעשה שזה לא כזה צפוף יצא, אז אוקיי, זה לא יצא צפוף, לא נורא, לא סוף העולם, זה לא בסדר, אבל זה לא הנקודה, הנקודה היא שרואים שהקו שיער פה מפוצץ בדאבלים וטריפלים, וזה נראה גרוע וזה נראה בובתי וזה לא טוב. בקייס הזה אפשר לראות באמת איך נראית השתלת שיער עם קו שיער גרוע כשאין צפיפות. אנחנו רואים את כל העבודה הגרועה שנעשתה עם כל הדאבלים והטריפלים, ויש פה פלאגים ובעיות של זוויות. אבל מה שאני מנסה להגיד בתמונה הזאת, כמו בקייס הקודם, היא שברגע שהשתלה יצאה לא צפופה, וזה הרבה פעמים קורה כשהולכים גברים עם דרגת התקרחות מאוד גבוהה, הולכים למרפאות זולות, פתאום ההשתלה שלהם נראית על הפנים, לעומת גברים עם קצת מפרצים, עם נורוד נמוך, וההשתלה שלהם יוצאת צפופה,
ואז כאילו אומרים, וואו, איזה יופי, ההשתלה נראית מדהים, ואצל הבחור עם הנורות גבוה, ההשתלה נראית גרועה. למה זה? כי בנורות גבוה, אם אתם הולכים ללוקוסט, הרבה פעמים, אם אין צפיפות, אז פשוט כל העבודה הגרועה נחשפת. גם בתמונות הכי פשוטות רואים את זה. אז אם אין צפיפות, אז למעשה באמת רואים את איכות העבודה הגרועה. ובהמשך אני אראה לכם תוצאות של השתלות שיער שהן טבעיות לגמרי, והן לא צפופות בכלל. שהן מכל מיני סיבות, בגלל הנתונים של המטופל, פיזרו את השיער על הקרקפת, ועשו השתלת שיער לא צפופה, אבל נראית 100% טבעי. אוקיי, בקייס הזה אנחנו יכולים לראות שוב אותו מקרה, כמו שדיברתי מקודם, בחור עם מה שנקרא קיר של שיער, פשוט כמויות אדירות של דאבלים וטריפלים בקו השיער, טונה של ג'ל מודבק. האמת יש פה תאורה טובה, הוא לא צילם את זה ברכב, אז ככה אנחנו רואים בבהירות, אבל אנחנו רואים את הכמויות האדירות של הג'ל שמדביק את השיער, וכאילו מטשטש לנו את איכות העבודה, ואנחנו למעשה רואים קיר של שיער. יש הרבה שחקני כדורגל, שאני לא אכנס לשמות שלהם, שחזרו מהמרפאות לוקוסט עם התוצאות האלה, הם פשוט מדביקים את הקו שיער, מדביקים את הדאבלים ואת הטריפלים, וזה נותן איזשהו מראה סביר, אבל זה רע מאוד, זה רע מאוד, ולא נראה טבעי בכלל. זה פשוט נראה כמו רגלי נמלה, או ראש מסרק, או לא יודע. אבל זה לא נראה כאילו נולדת עם השיער הזה, וזה הכי חשוב. טוב, קייס הבא, הרבה מכם יגידו על התמונה הזאת שזה נראה טוב, נראה מדהים, אחי, איפה עשית, PRP, כמה המלון, הכל כלול? לא, זה עבודה לא טובה, זה לא נראה אש בכלל. נכון, יש פה סינגלים, גם כאן ניסו לעשות, אולי השתדלו לעשות עבודה טובה, וגם פה רואים שלא עבדו מיקרוסקופים, זה בולט לעין. אבל למרות שיש פה סינגלים, יש פה גם המון דאבלים וטריפלים, ובגלל שהשיער הוא מאוד מאוד עבה ושחור, זה מסגיר את ההשתלה, כי בשיער כזה, על אור כזה בעיר, אם יש לנו מלא דאבלים וטריפלים, והגוון של השיער הוא שחור, לא כמו נגיד השיער שלי שהוא שחור בעיר על גבור לחום, זה שיער מאוד מאוד שחור יש לנו לבחור פה, השיער מאוד עבה, מאוד שחור, על אור לבן, ברגע שיש דאבלים וטריפלים, זה צועק השתלה, זה אפילו נראה כמו פאה קצת, אבל כמו פאה איכותית, אבל זה צועק השתלה וחבל, כי גם פה ניסו לעשות איזושהי עבודה טובה, לכן שימוש במיקרוסקופים מאוד חשוב, במיוחד במקרים כאלה שהשיערה היא שחורה, עבה, והאור הוא בהיר. טוב, קייס הבא, שוב אותו סיפור, טונה ג'ל, אפשר לראות את התמונה לפני והתמונה אחרי, אפשר לראות את הרגלי נמלה שיוצאים לו מהקו שיער, כן, אנחנו רואים בלורית, אבל זה בלורית מושתלת, רואים את ההשתלה פשוט, רואים, זה זועק מכאן מהקו. אוקיי, הקייס הזה שאני הולך לדבר עליו, כאן אנחנו רואים בחור שיושב ברכב, אין תאורה טובה, אין רזולוציה ברורה כל כך, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה את המראה של הקיר של השיער. זאת אומרת, אנחנו לא רואים בבירור את הזקיקים יוצאים מהקרקפת בגלל התאורה, אבל איכשהו מהתאורה הזאת, למרות שהיא קצת כהה, אנחנו רואים, אנחנו יכולים להבין יותר נכון, שהקו שיער הזה מפוצץ בקבוצות שיער גדולות, בטריפלים, אולי אפילו יותר. אתה פשוט רואה בן אדם עם מצח, ואז חומה של שיער, קיר של שיער, בלי טיפה אווריריות. זאת אומרת, השתלת שיער, למרות שהיא לא צפופה, כמו שיער טבעי, אם שמים מלא קבוצות שיער גדולות מקדימה, בקו שיער, זה גם לא נראה טבעי, וזה גם נראה כמו חומה, כמו קיר של שיער. כאילו אתה בא ואתה נתקע מול חומה של שיער פתאום. קו שיער צריך להיות אוורירי. גם אנשים עם שיער הכי צפוף בעולם, עדיין הקו שיער הראשוני שלהם הוא אוורירי. אתה לא יכול להיות שבן אדם פתאום בא אליך או בא אליך עם חומה של שיער. זה נראה מוזר. אז פה בתאורה הזאת לא רואים את הזקיקים יוצאים, אבל אתה אפשר לראות את הקיר, את החומה של השיער. וזה משהו שמקילומטרים אפשר לזהות שזו השתלת שיער. טוב, הקייס האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה בחור שעבר השתלת שיער לא מוצלחת בלשון המעטה. יש כל כך הרבה פאקים בהשתלה הזאת, אני לא אכנס לזה, אני רוצה לשים דגש רק על הקו שיער. בחור שיש לו המון קבוצות שיער גדולות. עכשיו, זה שבממוצע יש בין שיערה אחת ל4 שיערות לגברים באזור התורם, זה לא אומר שאין גברים עם 5, 6 ואפילו 7 שיערות. שמו לו פשוט פה, פיצצו אותו בשיער, שמו קבוצות שיער ענקיות. אני לא רוצה לדבר גם עוד שוב פעם על המבנה קו שיער ועל הגובה קו שיער ועל כל הדברים האלה. פשוט אני רוצה לדבר על הזקיקים ששמו בקו שיער, שמו פה 5, 6, 7 אפילו, והבחור הזה פשוט הגיע אלינו והוא צריך לעבור מספר, הוא עבר כבר כמה ניתוחי פאנץ' אאוט, הוא צריך לעשות עוד אחד כנראה, ובעזרת השם אנחנו נעשה לו גם קו שיער טבעי בסופו של דבר,
אבל מהקליניקה שבה הוא ביצע את ההשתלה, אומרים לו, איזה יופי, זה נראה מלא, ואין כזה דבר לא מספיק צפוף, ותראה זה צפוף, והוא העלה את התמונה שלו בכל מיני קבוצות פייסבוק, ובא בטענות על זה שהוא לא מרוצה, ואומרים לו, אחי, זה נראה מעולה, נראה מדהים, הלוואי על כולם, תגיד תודה, תראה כמה שיער יש לך. אז לא, זה נראה רע מאוד, וזה נראה לא טבעי. די כבר עם המרקטינג הזה. טוב, הגיע הזמן להראות כיצד השתלות שיער אמורות להיראות, במיוחד בשנת 2023, מה זה השתלות שיער טבעיות. אז אני אתחיל עם מספר עבודות של הקליניקה שאני עובד איתה, HLC באנקרה, הקליניקה היא במקור מטורקיה, אבל כרגע עקב המצב שאנחנו כרגע בדצמבר 23 במלחמת חרבות ברזל, והקליניקה כרגע מבצעת השתלות שיער לישראלים בקפריסין, אבל לא באתי לדבר על הקליניקה שלי היום, אולי בסרטון אחר. אנחנו נתחיל רק מכמה עבודות של הקליניקה, ואחרי זה נראה עוד עבודות מקליניקות שאני מאוד אוהב. אז בואו נתחיל. אז הראשון זה השחקן קובי מאור. אפשר לראות את התמונה לפני, הוא בערך היה נורwood 3A, נורwood 4A, ואחרי. וואו, כאילו, מה יש להגיד? תסתכלו, חוץ מהצפיפות והבלורית המרשימה שיש לו כרגע, אפשר לראות את העיכולים, את הסינגלים הקטנים שבעיכולים של הקו שיער. קו השיער הוא שקוף, השיער הוא מאוד צפוף, אבל הקו השיער הוא רך, וזה הכי חשוב. כשאתה מסתכל לבן אדם על הפנים, אתה רואה כאילו ככה הוא נולד. וגם על שיער הטוב אנחנו יכולים לראות כמה השיער נראה טבעי, כמה יש פה עיכולים וכמה השיער הוא רך בפרונט. זה לא ג'ל, זה פשוט שיער הטוב שהוא מסורק, ואפשר לראות כמה זה נראה טבעי, אין מה להגיד פשוט, כאילו נולד ככה. קייס השני, בחור שהפך לקוח שלי, שגם הפך להיות חבר, איש יקר, הוא הגיע אלינו נורwood 3, השתלת שיער במפרצים. אז זה התמונה שלו לפני, בואו נראה את האחרי. וואו, אין מילים. כאילו, חשוב פשוט להבין שעושים קו שיער, כמה חשוב שהעבודה תהיה ארטיסטית. וכאן אנחנו רואים מלא קבוצות שיער גדולות, אבל מלפניהם אנחנו רואים סינגלים רכים בעיכולים. ממש שצמודים לקבוצות שיער הגדולות. אנחנו רואים שיער עבה ומלא קבוצות שיער דקות. הבחור הזה יש לו שיער מאוד מאוד עבה, הוא לא כזה שחור, אבל הוא מאוד מאוד עבה, ואפשר לראות את העיכולים עם סינגלים רכים, ומאחורי הקבוצות שיער יש סינגלים קיים יותר, ולאט לאט קבוצות שיער גדולות יותר. זה טבעיות. חשוב להבין שהסינגלים הנכונים לקו שיער נמצאים צמוד לעורף, ומאחורי האוזן בדרך כלל, ויש סינגלים שהם גם כן סינגלים שלא מתאימים לקו שיער, שהם עבים יותר והם קיים יותר. אז סינגלים דקים, שקופים, פיגמנט יותר בהיר, בקו שיער בעיכולים, מייצר לנו מראה שיער טבעי, וזה פשוט נראה כאילו נולד איתו, איך שאנחנו לא משנה באיזה תמונה אנחנו מסתכלים, זה פשוט נראה מדהים. אוקיי, הקייס השלישי שאני רוצה לדבר עליו, הקייס האחרון מ-HLC, זה בחור שהוא היה נורwood 4 מדולל, נורwood 4A, מפרצים, דלילים, נכנס השיער טיפה פנימה, אני לא מדבר יותר מדי על הגודל ועל השטח ואיזה נורwood, מה שחשוב לי זה להתמקד בקו שיער. אז הנה אנחנו רואים את התמונה שלו כאן, ואחרי, זה מדהים. זה מדהים. זה עבודה מדהימה. כשאנחנו מסתכלים בפרופיל, אנחנו רואים את הזוויות של איך שהשיער בוקע. כמה הזוויות הן נכונות, כאילו זה הולך בצורה אלכסונית, והשיערה, כשהוא מרים את השיער לבלורית כלפי מעלה, איך השיער שוכב באלכסון, ואז הוא יכול לסרק את השיער לאיזה כיוון שהוא רוצה. רואים את הזוויות הנכונות, זה חשוב מאוד, כי הרבה פעמים אנחנו רואים בהשתלות שיער לא טובות בקווי שיער, שהשיער הוא מזדקר כמו ראש דשא כלפי מעלה ב-90 מעלות. זה זוויות מושלמות, וכמובן סינגלים שקופים רכים מקדימה, מאחורי הקבוצות שיער הגדולות יותר, האהבות יותר, אבל אנחנו רואים את הסינגלים הדקים, השקופים, איך הם שוכבים בכיוון נכון, בזווית נכונה, פשוט יש פה ערבוב של כיוונים וזוויות, פשוט עבודה ארטיסטית מושלמת. טוב, בואו נעבור למתחרים הגדולים שלנו, ל-HDC ניקוסיה. זו מרפאה שבאמת יושבת בקפריסין, ואפשר להגיד שהם המתחרים הגדולים שלי, אבל הם גם חברים טובים, הם מרפאה מצוינת. אז בואו נראה את אחת העבודות שלהם. אנחנו רואים כאן קייס של נורwood 2A, ואחרי, יופי של עבודה. יופי של עבודה. סינגלים בקו שיער, עיכולים,
קו שיער שמתאים מאוד למבנה הפנים. אם הייתם רואים את הפנים של המטופל, הייתם יותר יכולים להבין על מה אני מדבר. אבל קו השיער פשוט מסורטט, תואם למבנה הראש, סינגלים מקדימה, עיקולים כמו שאמרתי, אחלה עבודה, יופי. חטא גדול. אוקיי, הקליניקה הבאה שאני רוצה להראות את העבודה שלה, זו קליניקה שנקראת שפירו מדיקל, שנמצאת בארצות הברית, של אחינו היקר בגולה, דוקטור רון שפירא, נדמה לי שנמצא באילינוי, לא חשוב. דוקטור רון שפירו, לא שפירא, שפירו, הוא אחד הרופאים הוותיקים בתחום, הרופאים הראשונים שהצליחו להגיע לתוצאות טבעיות אי שם בשלהי שנות ה-90, יצא לפגוש אותו בכנס FU יורופ בשנה שעברה, בשנת 2022 באתונה. איש יקר, למדתי ממנו המון, באמת, והנה אחת העבודות שלו. רואים תוצאה פשוט טבעית, מדהימה, שחקן קולנוע פשוט עשה אותו. תראו את ההבדל בפנים של המטופל פה. סינגלים מקדימה, או טיפה יש לו אפילו שיער, קו שיער נסוג שמתאים למבנה הפנים, מתאים לגיל, אבל שוב, הכי חשוב זה סינגלים. עכשיו, הנקודה היא שזה השתלת שיער סטריפ. זה FUT, זה לא FUE. וזה מה שאני רוצה להדגיש לכם, שזה לא משנה FUE או FUT בקווי שיער, זה משנה מי הרופא המבצע, ולא FUT או FUE. FUT ו-FUE זה שיטה להוצאת זקיקים, זה לא שיטה להחדרת זקיקים. הזקיקים מוחדרים באותה צורה. כן, יש DHI, יש DHI, בסדר, אנחנו נדבר על DHI אחרי זה. אוקיי, אבל DHI זה גם לא שיטה להוצאת זקיקים, וגם ב-DHI אפשר לעשות קווי שיער מזעזעים, זה לא קשור. מה שחשוב שתראו פה, שכבר ב-FUT היו עושים תוצאות טבעיות, יפות, מושלמות, הקו שיער נראה פה סוף הדרך. אוקיי, הקליניקה הבאה שאני רוצה להראות העבודות שלה, שני העבודות שלה, זה של חבר, אח איש יקר, שיצא לי קצת לעבוד איתו בעבר, קוראים לו דוקטור קיאן שנגולו. חיה! אף פעם לא הצלחתי להגיד את השם שלו נכון, אבל אנחנו קוראים לו שנגולולו, פה בישראל. בכל מקרה הוא לא כל כך מוכר לישראלים, הוא אחלה בן אדם ואחלה רופא, ורציתי להראות שני עבודות שלו, ולהסביר לכם שקיאן שנגולו, כשהוא עושה השתלות שיער לדרגות התקרחות מאוד גבוהות, הוא לא משתמש בשיער גוף, הוא פשוט הרבה פעמים מפזר את השיער מהאזור התורם על קרחת גדולה בצורה שווה פחות או יותר, הוא מפזר את זה, זאת אומרת שהוא יכול לעשות את ההשתלה יותר מדוללת, או להשאיר מפרצים גדולים מאוד ועמוקים כדי לכסות את כל הראש. יש לו כל מיני שיטות, אבל מה שאני רוצה, חשוב לי להדגיש בעבודה שלו, שאני הולך להראות על הנורמודים הגבוהים, זה שהשתלת שיער יכולה להיראות טבעית, גם אם היא לא צפופה. זה יכול להיראות 100% טבעי, גם אם זה לא צפוף. אז בואו נראה, זה תמונה של המטופל לפני, ואחרי, והנה ההוכחה שלי. השיער פה נראה 100% טבעי, ההשתלה נראית 100% טבעי. גם אם אנחנו נסתכל מהזווית הצדדית, אנחנו נראה שהשיער נראה טבעי. נכון, זה לא צפוף, אבל שוב, זו הוכחה שלי שגם שיער, השתלת שיער לא צפופה, אפשר להגיע למראה שיער 100% טבעי, וזה נראה טבעי. זה פשוט נראה כאילו, אוקיי, אז הוא יקרח עם השנים, והשיער שלו פחות צפוף, זה גם בחור מבוגר, והשיער שלו פחות צפוף מפעם. אבל בהשתלה למעשה דוקטור שנגולו שיפר את המצב, והצליח למלות לו את השיער, אז זה לא צפוף כמו שהוא היה בן 20, ויש רווחים גדולים אולי בין השערות, אבל עדיין זה נראה 100% טבעי. והנה עוד עבודה של דוקטור קיאן שנגולו, מטופל פה שהוא נורמוד מאוד גבוה, אני חושב שהיה נורמוד 5-6, משהו כזה, ונסתכל את התמונה אחרי, שוב, 100% טבעי. עכשיו, אני יודע מה אתם אומרים לעצמכם. אם אנחנו נסתכל עכשיו, במיוחד בתמונה, מהפרופיל מהצד, הדבר הראשון שאתם תגידו, אבל מה זה, איזה מפרצים יש לו, תראה איזה מפרצים יש לו. אז נכון, יש לו מפרצים ענקיים, זה בכוונה, הוא שר לו מפרצים ענקיים, כדי לשמור שיער לחסות יותר חלקים בראש, אבל זה לא משנה. זה לא משנה, כי גם, במיוחד שאנחנו מסתכלים בתמונה הזאת, שהיא תמונה באיכות גבוהה, שאנחנו מסתכלים עליה, אנחנו רואים בצד, רואים איפה שהמפרצים הגדולים, רואים איך השיער בוקע בטבעיות. השיער פשוט צומח בצורה טבעית, יש סינגלים מקדימה, יש פה כיוונים נכונים, יש זוויות נכונות, וזה מה שחשוב בסופו של דבר. אז זהו, עד כאן סרטון מספר 6, סרטון שמדבר על קווי שיער, אני מקווה מאוד שהשכלתי אתכם, הסרטון הזה מאוד חשוב לי, ובטח שחשוב לכם, כשאתם הולכים לבחור קליניקה. זה החלק הראשון מתוך מספר סרטונים שאני אעשה על קווי שיער, כי זה נושא מאוד מורכב. מה שחשוב לכם, כשאתם הולכים לבחור קליניקה,
זה לראות תמונות של עבודות שרואים את הקו שיער, איך הקו שיער נראה, האם יש פה קרזולים, האם יש זיגזגים, האם יש מלא שיער שהוא מתפצל, האם זה נראה כמו שיער אשכים לפעמים, האם זה נראה כמו ראש דשא, האם הקו שיער נראה ישר מדי, והכי חשוב, האם קו שיער בנוי מסינגלים, סינגלים דקים שקופים מקדימה, וכל העניין של הכיוונים זוויות, זה אולי קצת אתם פחות יהיה לכם קשה לראות ולהבין, אבל סינגלים בקו שיער, זה הכי חשוב, תזכרו את זה, ואתם צריכים לשאול את הקליניקה שלכם, שאתם באים אליה, האם אתם שמים לי סינגלים בקו השיער, כדי לקבל מראה שיער טבעי, ואם יגידו לכם שכן, תשאלו אותם באיזה עדשות אתם משתמשים, האם אתם משתמשים בלופה, לופה עם הגדלה של פי 8, פי 10, האם אתם משתמשים במיקרוסקופים, שזה הכי חשוב להבטיח קו שיער טבעי, תשאלו את השאלות האלה, ולא DHI, לא DHI, כן DHI, להווה ספיר, די עם הבלבול מוח הזה, אוקיי? זה דברים שהם טובים, אבל זה לא משמעותי כמו הדברים האלה שדיברתי עליהם עכשיו. אז זה הכל, שיהיה לנו בשורות טובות, ונשתמע בקרוב. אז אתם מוזמנים לתת לייק, להצטרף מנוי, להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלנו, יאללה ביי.